מת נצא לדרך עם הסיפור של גלעד פרידמן. בוקר טוב. בוקר טוב, גלעד. גלעד, אתה מתמודד עם ניוון שרירים מגיל 28. אתה יכול לספר לנו קצת על ההתחלה? ההתחלה, בעקבות פציעה בצבא, הגעתי לבית חולים, ושם, אחרי שראו שהכל תקין, ראו שמשהו לא נראה להם טוב בהליכה שלי. התחילו לעשות בדיקות, והגיעו להבחנה של ניוון שרירים. ואז בעצם אתה מקבל את ההבחנה, ואיך אתה מגיב אליה בשלב ראשון? בשלב הזה, זה מבחינתי היה משהו שאוקיי, אמרתם, בסדר, יש משהו לעשות בעניין? לא. אז ממשיכים הלאה לחיות, ונראה מה יהיה. ומה עשית אחרי ששחררו אותך מהצבא בגלל המחלה הזו, בגלל ההבחנה הזו? אז הלכתי ללמוד, התחלתי ללמוד תכנות מחשבים. זאת אומרת, לא התייחסת בכלל לעובדה הזו? לגמרי לא. מבחינתי זה היה משהו ברקע, בלי שום מחשבה על זה בכלל. ומתי זה כן התחיל להשפיע עליך? לקראת בערך 10 שנים אחרי, לקראת שנת 2000 כבר הייתי במצב יותר קשה. לא הלכתי כמעט, הייתי נרדם בכל מקום. אבל עדיין, מבחינתי זה היה, טוב, יש בעיות, פותרים אותם, לא יכול לישון טוב. תשמים את המסכה הזאת, ואז אני כן ישן טוב ולא נרדם. לא יכול ללכת בלי הליכון, הולך עם הליכון, אז מה? כלומר, כל אלו הם בעצם עזרים בשבילך, בשביל לעזור לך. כל מה שהתוצאה היא אותה תוצאה, אני מגיע לאן שהייתי צריך להגיע, מה זה משנה לי איך. ומה אתה עושה כדי לטפל במחלה או למצוא מזור למחלה, שכיום, כמו שכולם יודעים, היא עדיין חשוכת מרפא? זהו, זה משהו שהתחלתי בערך לפני שנתיים. אמרתי, אוקיי, עושים סטופ עם החיים, עם העבודה, ואני מתחיל לעשות כל מה שאני יכול למצוא פתרון למחלה. התחלתי פגישה עם איזשהו מדען מבר אילן, דוקטור איתן אוקון, שהסביר לי שמה שלפני 10 שנים היה מדע בדיוני, היום אפשרי. עדיין לא ברמת היכולת לבצע כרגע, אבל יש את היכולת התיאורטית. התחלתי לעבוד, ללמוד על העניין. הגעתי לחברת מדיסון, אנשים מקסימים, דוקטור יאן גרינבאום. אתה ספר לנו יותר אולי בקצרה על מה אתם מדברים בחברה הזאת ומה הפרוספקט של הטיפול שאתם מנסים להרים. אז מנסים לעשות מה שנקרא טיפול גנטי, שבעצם לקחת את הגזע איפה שיש את הפגם עם המוטציה ולתקן אותו בעזרת טכנולוגיה ולהחזיר אותו חזרה לגוף. רוב השלבים האלה היום כבר יודעים לעשות. במעבדה. כן. את החלק שחסר הוא החזרה לגוף, כי אז המערכת החיסונית דוחה את אותו תיקון. לכן... כדי להעלות המודעות, אתה יזמת לאחרונה כנס שמאגד את כל מי שעוסק בחקר המחלה הזאת. בוא ספר לנו נכון, על זה. גם רעיון שקיבלתי מדוקטור יאן גרינבאום. בהתחלה זה היה, התוכנית הייתה רק לקחת מספר מצומצם של רופאים ולנסות למצוא פתרון. ומפה לשם זה הגיע לכנס מאוד רחב עם ממש בכירי המדע בישראל. שאתה קיבצת אותם אחד-אחד. מדהים. כן. הכל היה בתמיכה כמובן. תמיכה של פרופסור זוהר ארגוב שעזר המון, ואפילו יצר קשרים עם פרופסורים בחו"ל שמומחים במחלה. למי שצופר בנו עכשיו, ואולי במצב שלך או במצב יותר טוב, איזה מסר אתה יכול להעביר כדי לעודד? אני חושב שלא צריך להתייחס למגבלות. זה שאנחנו לא יכולים לעשות משהו בצורה רגילה, אז מה? אני לא יכול לקחת עכשיו את הכוס פה ולשתות, אבל אם אני אצמא, את העוזר שלי יגיש לי ואני אשתה, מה זה משנה איך שתיתי? לא צריך להתייחס בכלל לדברים האלה, צריך לעשות מה שרוצים לעשות. ובנוסף לרצון האישי של כל אחד ואחת, יש גם עמותה שנקראת קו לחיים. נכון, עמותה שעזרה לי המון. כן. לגייס כספים, לעזור לי במחקר שאותו אני עושה במימון עצמי חלקו וחלקו בעזרת התרומות. שהעמותת קו לחיים ורינה עזרו לי המון. וככל שנצליח באמת לאסוף יותר כסף, נוכל להרים יותר מחקרים. עכשיו, אנשים שומעים מחקר, אומרים מיליונים. מחקר ברפואה גנטית, בטיפול, תיקון תא, דובר על משהו כמו 250 אלף שקל בשנה, זה הכל. אז אנחנו באמת מזמינים גם את כל מי שצופה ומעוניין ויכול גם ליצור קשר עם העמותה ולהמשיך ולתרום, כדי שבאמת... זה יוכל להביא את יוכל להתקדם.
גלעד. אלפי מחלות. המון תודה לך. ומאיתנו באמת תודה רבה וכל הכבוד לך שאתה מרים את הכפפה ומשדר מסר של אופטימיות לכל מי שצופה. באמת כל הכבוד ותודה רבה. עוד דבר מאוד חשוב שאני חייב להוסיף עם משרד. כן. פשוט. שהיה לי גם המון המון עזרה ממשרד המדע, מהשר אופיר קוליס שפגש אותי, הביא לכנס את המדען הראשי ששמע מה אפשר לעשות ויעזור גם במימון מבחינת המדינה, זה היה מאוד... כל הכבוד. אנשים מגירים. זה בהחלט, בהחלט, אורי. המון תודה לך, גלעד. תודה רבה, גלעד.